בוקר טוב יקרים, המסר שלי היום עבורכם להרפות מכל מה שאתם אוחזים בו, דעה, כעס, תסכול ועצב. צאו אל הטבע, התבוננו בכל הירוק, התבוננו על שמיים הכחולים, חושו את החופש, כי החופש בתוכנו, ואף אחד אינו יכול לקחת אותו מאיתנו. צאו לפארק, חבקו עץ. מי שגר קרוב לים, שבו על החוף. הקשיבו לציפורים. נשמו עמוק ונשפו. עם הנשימה התמלאו באור הבורא הטהור, קרני השמש מטהרים כל האנרגיה הישנה, ועם הנשיפה שחררו. יהיו בידיעה כי הכל חולף, הכל זמני. עם כל נשימה הזרימו עוד אור, מלאו את כל התאים, את כל רבדי DNA, מלאו בכוח החיים, בשמחה, בפרנה שמתעוררת, אנרגיה שקיימת בכל. ראו איך מהשמיים אנרגיה טהורה נכנסת דרך הכתר, מתארת את כל המרכזים האנרגטיים, הצ'קרות והעילה. וראו איך מכפות הרגליים הכל מתנקה, וחושו את האנרגיה של פרנה מעם האדמה עולה דרך כפות הרגליים ומתחילה להסתנכרן סביב כל הגוף, סביב כל התאים, כל רבדי DNA התמלאו בשמחה והתלהבות לחיים היפים שניתנו לנו על ידי הבורא והבריאה כולה. אנו נצחים, נשמה נצחית שהגיעה לכדור הארץ על מנת לחוות את כל מגוון הרגשות, להתעלות, לזכך את הנשמה הטהורה, והנשמה היא ענקית, חופשייה, עוצמתית, טהורה. יש בנו תואר, יש בנו אהבה אינסופית. הבורא והבריאה כולה שולחים לנו אהבה לאין סוף. וכל אחד מאיתנו אדם חופשי. אנו ריבונים על גופנו, על נשמתנו, ואף אחד אינו יכול לקחת זאת מאיתנו. על כן, חושו את החופש, את ההתלהבות לחיים. יהיו באיזון. האיזון זאת מילת המפתח עכשיו לתקופה הזאת. איזון בין הרוח והחומר, בין המחשבה והרגש, בין ארבעת היסודות, אדמה, אוויר, אש ומים. תבורכו בכל הטוב שבעולם. אהבו את עצמכם, אהבו אחד את השני. שחררו
כל מה שאינו תואם את הנשמה הגבוהה שלכם. המציאות שאתם מתבוננים בה, הסתכלו כמו בסרט שעוד מעט חולף, אך אתם יושבים ברוגע, בשלווה, עומדים זקופים, והסרט הזה חולף לנגד עינינו, ואנו מזמנים את המציאות החדשה של אנושות שמתעלה, שמחכימה עם תודעה גבוהה יותר. בשמחה, באחדות, לא ניתן לאף אחד להפריד בינינו. נשחרר את כל הכעסים, כי כל אדם הוא נשמה טהורה, וגם אם יש לו דעה שונה, הוא לא נגדנו. עוד מעט, כל השליטים שניסו לנהל את העולם, עוד מעט ייעלמו. כל השליטה תיעלם, ונחזור להיות אנשים חופשיים שפועלים יחד, אחד למען השני, ולמען כדור הארץ הנפלא. אני מברכת אתכם בבריאות, באושר, באהבה, בשלווה, ובחיבור לעצמכם, לאמת שלכם. וכך הוא. באהבה, סופיה פטר. התאריך 8 לינואר 2021. אנו בפסיעה חד אל העידן החדש. שבת שלום.